אני עובדת במרפאה כבר 21 שנה. אישה שצריכה להגיע למעקב טיפת חלב או מעקב רופא נשים, היא צריכה נסיעה לפעמים של 40 דקות עד שמגיעה לתוך רהט, וזה בשעות הבוקר, והיא מגיעה באוטובוסים שמביאים את הילדים לבית הספר לרהט, בשעות הצהריים, אין לה תחבורה לחזור הביתה. היא צריכה להמתין עד שעה 2-3, הילדים חוזרים ואז היא חוזרת באוטובוס. זה לא מובן מאליו. כשאישה החליטה שהיא כן עושה את זה למען עצמה ולמען הילדים שלה, אני מצדיעה לה, וזה לא מובן מאליו. לחיות בכפר זה אומר שלחוות את כל הקשיים של אישה. אין לנו מים. מים זה אומר שאין לך, אין לך ברז לפתוח ולשטוף כלים. אין לנו גנים, אין לנו בית ספר. אין קופת חולים, אין שום שירות ממשלתי בכפר. יש בעיית שירותי בריאות, יש פה אנשים שהם חולים וזקוקים לכל מיני שירותים והם לא מקבלים את זה, יש בעיה של תחבורה, ילדים נוסעים מפה איזה 18 קילומטר. בן אדם יושן בסוכה 4 מטר על 4 מטר, אז יכול לעשות לילדים שלו אוכל? לא יכול. יכול לעשות לילדים שלו מקלחת? הילדים שלנו עושים את הקקי שלהם בבני. أنا بشتغل مع البستان لعشر سنين. البستان اللي بشتغل فيه بعيد كمان عن المكان السكن. الأهم شيء يتغير هي التعليم بالنسبة للأطفال، يكون عندهم مراكز تعليمية قريبة للأولاد ولقضاء احتياجاتهم الأساسية للأولاد، والطرق يكون مضبوطة عشان الأولاد يمشوا يجوا على البساتين بشكل إيجابي. ليش ساعة بلا ساعة لو مجا على كفار ساعة مجا على كفيش راشي كي إن لانو كفيش سلول أنا ششيم شنا حايا ششيم شنا حايا بكفار لما إن لي خشمان لما إن لي كفيش أنا يخولا شي أهوت وشي لو تكلكل ما مצאتي גם شو متאים לצרכים שלי מה שאני רוצה לבנות שלי חוגים ברהט שהבנות שלי רצו ללכת לכיוון המוזיקה ולנגן אז כן הייתי חייבת לקחת עוד זמן מהזמן שלי ולהביא אותם לבאר שבע כדי להשתתף בחוגים. אם נשב בשעה 4:30 לפנות בוקר, תראו הרבה בדואיות עומדות מחכות להסעות, לעבוד במושבים ולעבוד בכל מקום, שהמצב הכריח אותה. אז הייתה עוסקת בכבשים, עושה חלב, מייצרת גבינה, מייצרת הרבה דברים. אם האישה יוצאת מהבית ומשאירה שישה ילדים ואבא יוצא לעבודה, אין גנים, אין שירות עירוני באזור, אין חשמל, אין כלום. אז הילדים מאיפה יישארו? יישארו בתוך הבית. מן המים והקרב והבנה. וזה אכתר שי, يعني اللي هو بنتمنى يعني عندنا وعند الناس اللي موجودين في القريه ككل يعني.